חברים, אז עכשיו אנחנו פה. אני רוצה להראות לכם מה אנחנו בעצם לקחנו. דם טלדם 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 טלדם. בואו איתם. טוב, בואו נפתח. לירון, בואי. בואי. נשים את זה בצלחה בינתיים. רגע. תקשיבו, יש את הריח הכי מגעיל בחיים שלי, אבל זה בואו איתם. זה בכלל לא מוכר. וואלה, זה לא נעלי. זה אבן. הופה, גם מאוד שרקו את זה מאוד פשוט, אין לי השם. אם מישהו מכם רוצה את זה, לא לקנות. לא לקנות, אם אתם רוצים, תראי לנו אותו בטריה, אתם קוראים אלינו, פשוט נביא לכם, למה שתאכלו את זה, למה שתקנו את זה, כאילו, השארנו עוד אחד, לא ממליצה בכלל.